תראי עוד כמה תמונות. אז אתה הולך להופעה? הולך, אם נספיק. טוב. רגע של אומנות עכשיו עד שלירון חוזרת אלינו, לא לדאוג אומנות שכוללת נגיד את גל גדות, בר רפאלי ושרה נתניהו. רק אותי לא? זאת שרה נתניהו, במראה מרי אנטואנט. אם אין לחם, יאכלו גלידת פיסטוק, אם אתם שמים לב לציור. אביעד סייביץ', בוגר מגמת תקשורת חזותית בבית ספר שנקר, מציג עכשיו בתערוכת הבוגרים שם, תערוכת הגמר, סדרה של גיבורי תרבות שנראים כמו ציורי שמן מהרנסנס, אבל זה ציור דיגיטלי שנוצר במחשב. חוץ משרה נתניהו, למשל בר רפאלי שם, סוג של ונוס של בוטיצ'לי עם דיקפריו שטובע בים, ככה לצידה, וגם גל גדות שם. גל קדושה, על גל באמת עדיין אי אפשר להגיד אף מילה רעה. יש הרבה מאוד תמונות הסוג הזה בסדרה שהוא מציג שם. גם אורן חזן למשל, עוד קדוש, כולם באווירה מעט מושחתת של ציורי הרנסנס. התערוכה הזו נאלצה לעבור אישור בוועדת האתיקה של בית הספר אחרי השערוריה שהייתה שם עם תמונת העירום של איילת שקד בשנה שעברה, על שני, כולם שם. דווקא יפה, ובסוף גם די מחמיא לדעתי לגיבורי הציורים. כן, יפה, רק למה התעלמו ממך? ממך? לא, ממך. קלאסי שהיו מכניסים אותך. ציורים, אומנות גרועה ביותר. יש לי המון רעיונות. אומנות גרועה. התוכנית משודרת בחסות פטיסרי, שלגונים